אז ברדוגו, בוקר טוב. בוקר אור, שי וטל. אז מדווח אתמול נועם אמיר במהדורה וגם אצלנו הבוקר על משבר אמון חריף מאוד בין הדרג המדיני לדרג הצבאי, ותחושה של הדרג המדיני שהדרג הצבאי פשוט מנהל איזשהו אירוע מעל הראש שלו. תראו, זה לא בכדי, גם אנחנו דיברנו על זה במהדורה אתמול, בצורה מאוד מאוד מפורטת. הדברים שנועם מדבר עליהם הם בדיוק החריגה שכרגע שומעים כל מי שמדבר עם בכירי המטכ"ל. אני דרך אגב לא קורא לזה הצבא, אני קורא לזה המטכ"ל והרמטכ"ל. וזה לא שזה יש עניין של שבר אמון. אי האמון הזה קיים כבר הרבה מאוד זמן, הוא עכשיו מחריף, כיוון שאנשים שמדברים עם בכירים במטכ"ל מזהים אצלם, אם אני אגדיר את זה, גם אתמול בשיחה שלי קצרה עם נועם על העניין הזה, אז כולנו מזהים איזה שקרון כוח במטכ"ל. אתה מדבר עם אנשים בכירים מאוד במטכ"ל והם אומרים לך, סליחה, יש נורמליזציה עם סעודיה, יש אירועים כאלה ואחרים שאנחנו צריכים לדבר עליהם, יש בחירות בארצות הברית. אתה אומר לו, רק רגע, מישהו פה התבלבל, אתה לובש מדים ותפקידך הוא לייצר את המציאות הצבאית, לנצח, לנצח, לנצח. הוא אומר, לא, לא, אנחנו תפקידנו לעשות את העניין המדיני. זה מה שקרה פה במשך הרבה מאוד שנים. זה לא משבר אמון, זה פשוט בלבול יוצרות. היום במטכ"ל הישראלי והרמטכ"ל הישראלי פשוט חושפים את מה שאנחנו הכרנו במשך הרבה מאוד שנים, והוא שבעצם הרמטכ"ל, הרמטכ"לים לדורותיהם, והמטכ"ל, דרך אגב, זה גם כן מביא את הסיפור של גנץ ואייזנקוט וכוכבי בדיוק לנקודות האלה, שהם בטוחים שהמטכ"ל והרמטכ"לים הם אלה שקובעים את המדיניות במדינת ישראל. הייתה לי אתמול שיחה עם בכיר במטכ"ל, ש... בוא נגיד ככה, כשגמרתי את השיחה אמרתי לעצמי, תגידו, באיזה עולם אנחנו חיים? הוא פשוט לא מדבר על צבא, הוא פשוט לא מדבר על מלחמה, חיילינו נלחמים, והוא מדבר לי על כל מיני תפיסות תיאורטיות שהוא מדבר עם הרמטכ"ל, והרמטכ"ל דרכו מנסה להעביר אלינו כדי שאנחנו נוציא את זה החוצה, בלבול יוצרות אחד גדול. השאלה, אמרתי את זה קודם, אני ברדוגו. אמשיך להגיד, ברדוגו. יש לנו רמטכ"ל שחושב שהוא ראש המדינה, כי ככה גנץ חושב, כי ככה אייזנקוט חושב, והבלבול יוצרות הזה אתמול יצא מידי שליטה. אני אמרתי במשך תקופה ארוכה שהרצי הלוי בעצם לא כפוף לגלנט, הוא היה כפוף לאורך כל התקופה האחרונה לאייזנקוט, הוא עשה את זה בצורה אחרת. אייזנקוט ניהל את הצבא, אייזנקוט הוא אחד התקלות החמורות של מלחמת, של המלחמה האחרונה הזו של אוקטובר. הוא פשוט עבד בישירות עם תפיסה אמריקאית ובישירות עם המטכ"ל הישראלי. איך אומרים? הוא אומר את זה, הם פשוט מצטטים את המינוחים שאנחנו פה ב-14 המצאנו. כשהסטנוגרמה תדבר, אנחנו נבכה. אז ארדוגו, קודם כל השאלה גם איפה עומד ראש השב"כ בסיפור הזה, כי אנחנו יודעים מה חלקו בשבעה באוקטובר וגם אולי ראש המוסד. חד וחלק עם הצבא. אז אני שמה את זה רגע בצד. השאלה, מה ראש הממשלה יכול לעשות בנקודת המצב הנוכחית, שבעצם, כמו שאתה מציג את זה, הרמטכ"ל מרגיש שהוא מנהל את המדינה, הוא לא באמת כפוף או מתייחס לסמכותו של שר הביטחון. איך ראש הממשלה יכול להכריע את המערכה ואת המלחמה הכל כך מורכבת הזאת, כשהצבא בסוף, אתה יודע, לא כך מתייחס לדברים שלו? הרי אם ראש הממשלה ירצה להזיז את הרמטכ"ל מתפקידו, אנחנו יודעים מה יהיה כאן, אנחנו רואים כבר את המחאות שיש היום. מה יהיה כאן? מה יהיה כאן? אנחנו רואים מה קורה עכשיו. הרמטכ"ל רוצה לפרוש. הרמטכ"ל רוצה, בוא, בסופו של יום צריך להבין, אנחנו עדיין במדינה דמוקרטית. תראו, הרבה מאוד פצעים התגלו בחברה הישראלית בשמונה חודשים האחרונים, כולם מנתבים אותם לכן ביבי, לא ביבי, כן ביבי, לא ביבי. בסופו של יום זה הרבה יותר גדול מנתניהו, זה הרבה יותר גדול מהרצי הלוי, זה הרבה יותר גדול מכולם. בסוף המדינה היא מעל כולם, והפצעים האלה, כשבנטרול ביבי, לא ביבי, ייפתחו. הרמטכ"ל יבין בתקופה הקרובה מאוד, טוב מאוד, ש...
היכולות שלו המדיניות נגמרו, גנץ ואיזנקוט כבר לא יכולים לעשות את התרגילים, ניצן אלון לא יכול למכור דיווחים לערוצי התקשורת האחרים ולהשפיע על החברה בישראל. יש רגע מסוים שגם החברה בישראל וגם אנחנו, לנו יש חלק גדול בזה, בוא נודה, ואני אגיד לכם גם חלק מאותה שיחה שהייתה לי עם אותו בכיר במתכ"ל, לולי 14 וגלי ישראל זה לא קורה. לולי היכולת שלנו להוציא את זה החוצה, הם לא רגילים. הם לא היו רגילים שיש מצב שמישהו בעצם מוציא שהרמטכ"ל מונה בכחש, שהרמטכ"ל עושה פעולות אחרות מחוץ למה שהקבינט אומר, שהשקרים שגדי איזנקוט והשקרים האלה הם שקרים חריפים. איך אומרים? שהסטנוגרמה תדבר, כולנו נבכה, אז שהסטנוגרמה תדבר, גדי איזנקוט יצטרך לברוח במקומות אחרים. התרגילים שהצבא עשה, שהרמטכ"ל והרמטכ"ל עשו במלחמה הזו, הם בלתי נתפסים. אותם אירועים של לדשדש ברפיח, אותם אירועים של להזיז אוגדות תוך כדי המלחמה בניגוד להחלטת הקבינט, כי זה השיקול של הצבא, כמו אתמול דרך אגב. כן. גם אתמול, ההודעה של המתפ"ש, מה הם אמרו? זה סמכותו. כן. תגיד, ברדוגו, אבל הם אמרו זה סמכותו של הצבא, כן. אומר אבל נועם אמיר דבר שהוא גם כן קצת מטריד. הוא אומר, יש אפשרות לא רעה שהצבא לא מסוגל לספק את הסחורה. שגם בזה אני לא רק שאני לא מאמין, אני כופר כפירה גדולה מאוד. זה מסוג התבוסתנות ששורה אצל הרמטכ"ל ואצל בכירים במטכ"ל. הם מוכרים את זה, גם הם מוכרים את זה לכתבים צבאיים. אין להם מה שנקרא את היכולת להגיד את זה. הצבא שלנו, צבא של הרעיות, החיילים, התעלים, לא בכדי הביקורת מגיעה מהאלופי המשנה והתעלים כלפי הרמטכ"ל הנוכחי והרמטכ"לים הקודמים. הם כבר גם מבינים שקידומם לא תלוי רק בהם. זאת אומרת, כל מסע סבב המינויים שעשה הרצי הלוי בתקופה האחרונה, להגיד להם, חברים, אני פה הבעל הבית, אתם תתקדמו. היום יודעים בצבא שהמינויים של הרצי הלוי הם על הקרח. כל מינוי, איך הם השתמש במילה הזו בני גנץ, יתוקף לאחר מכן. זאת אומרת, כל מינוי הוא עם סימן שאלה. המינויים האלה שמגיעים גם לבתי המשפט יודעים שסמכותו הגדולה הזו למנות כבר לא קיימת. לא רק שיש לנו צבא אדיר, לא רק שיש לנו צבא מנצח, לא רק שיש לנו צבא שיודע להביא את כל התוצאות, יש לנו אפילו הרבה יותר מזה. יש לנו רמטכ"ל שרוצה לסיים את תפקידו. הוא היה בנוי עם המערכת הפוליטית. אני אומר עוד פעם, הרצי הלוי עבד עם גדי איזנקוט, שניהם ביחד חירבשו את המערכת בגלל האג'נדה של גדי איזנקוט, שאנחנו רואים אותה. לזכותו יאמר, הוא אומר אותה מתחילת המלחמה, אבל תבוסתנות, זו לא מלחמה, זו לחימה. אי אפשר לשחרר את החטופים במבצעים, אי אפשר להיכנס לרפיח כי יהיו כך וכך נפגעים, אי אפשר לייצר מלחמה אחרי שהוא, איזנקוט, עבד על כך כל השנה שעברה בצפון, כי אנחנו לא נלחם נגד אלה ונגד אחרים. שימו לב למסת השקרים התבוסתנית של גדי איזנקוט, שחתום יחד עם בני גנץ וכוכבי על צמצום הצבא. וזה הולך לאורך כל הקו עם השלושה האלה, עם הארבעה האלה, ארבעת הרמטכ"לים שבעצם יצרו פה מציאות הזויה. החברה בישראל, אתם יודעים, בסוף אנחנו באיזשהו מקום חלוקים בפוליטית, אבל בדבר אחד כולם יודעים, שמי שהקטין את הצבא, מי שבנה את המסגרות הצבאיות, היו ארבעה האלה, ובוא נגיד ככה, הם לא רק שהם כשלו, הם גם הכשילו את ישראל. כן. ברדוגו, המשך יום טוב, שיהיה מחר אותה שעה, כן. אותו מקום? כן, תמיד אפשר להמשיך עוד שעה, אבל הכל כן, בסדר. אני, אתה, אגב, אני יודע שזה נכון. טוב. אגב, אני יודע שיש לך עוד שעה חומר לתת לנו, בשמחה. עד כניסת שבת, שם נעצור. תאמין לי, תאמין לי. יאללה, ברדוגו, תודה. יום טוב. תודה. המשך לדבר.